מצעוד סילני מכל גזיירה אומויס קושויס ויאבסוריויס כלכו לבד אינס ברשות הרב שליטה קהל קדוש, אני לא יודע אם אני ראוי לדבר לפני ציבור בני תורה, אנשים ששקועים כל היום אך ורק בתוירו, אבל המצב מחייב לדבר. כולנו יודעים באיזה מצב נמצא עם ישראל. למרות שאנחנו לא נמצאים בתוך אזורים שקולות של רעמים וברקים נשמעים, אנחנו שומעים את ההדים שבאים כתוצאה מהרעמים וברקים. אנשים שנאלצו להימלט מבתיהם, פוגשים אותם בתוך מוסדות חינוך, אנשים שנאלצו לעקור מבתיהם ולא רצו ללכת להתגורר בתוך מקומות שיש חששות למראות אסורים, ובאו לגור בכל פינה רק כדי לשהות במקום תורה. ודאי שכל אחד ואחד חייב להתעורר בעת הזאת, והייתי אולי קצת רוצה לעמוד על כוח של תפילה. הכוח שבו אנטי המושג של חרב וקשת. אנחנו אין לנו שום חיבור לא לחרב ולא לקשת. החיבור שלנו לחרב ולקשתי של רשי ושל התרגום, צלותי ובאותי, זה הקשר שלנו. אבל כולנו מבינים שהשעה הזאת היא שעה שהקדוש ברוך הוא רוצה שנתחבר אליו באבוידס התפילה. הרב דסלר בשתי מקומות בספרו כותב שכל גלות שאנחנו נמצאים בה היא מאפיינת את הסיבה שבה ירדנו לאותה גלות. גלות בבל, הוא אומר, זה גלות של תאוות, ויות בגלות של תאוות, אז בית ראשון נחרב על ידי בבל, בגלל שהבבליים כוחם היה בתאוות. אז ירדנו למקום שיש תאוות, שנרגיש כמה הדבר הזה נורא. הגלות הרביעית היא גלות אדום, כיוון שאדום הסמל שלהם סינס חינום. עשיו הלוכה בידוע שעשיו שונא ליעקב. אז המידה שהיא נגד איסו ויעב הסכינו. אז הקדוש ברוך הוא רצה להראות לנו כמה אנחנו צריכים תיקון, אז הוא שולח אותנו לגלות הזאת. הגלות של ישמעאל היא כן גלות, היא לא גלות, צריך לקרוא את המפורשים בדניאל. ידוע שחלק מהמפרשים אומרים שבגלות האחרונה תהיה ישמעאל שיוצאת מתוך העשרה קרניים, וזה הקרנוע, זה הכוונה לישמעאל. אותו דבר מופיע פרקי דרב לזר, פרק כ"ח, שהגלות האחרונות יהיה גלות של ישמעאל, כך כותב רב לזר בנורקנוס. והגלות של ישמעאל כידוע לכולם, כמו שמביאים חז"ל בפרקי דרב לזר, ישמעאל הוא אחד משישה שניתנו להם שמות עוד לפני שנולדו. שם זה תפקיד. אדם חושב שהוא בוחר למישהו שם, שם שאדם נותן, זה דבר שאדם נותן שם שיש לו תפקיד. השם שלו זה התפקיד שלו. חז"ל הקדושים אומרים בתחילת במדבור, שבשעה שהקדוש ברוך הוא ירד על הר סינא, ירדו איתו 22,000 מלאכים, וכל מלאך נשא דגל, שנאמר רכב אלוקים ריבותיים אלפי שינן,
רכב אלוקים, המרכבה של הקדוש ברוך הוא, מתניידת עם ריבותיים, שתי רבבות ושתי אלפים. ריבותיים אלפי. וכל מלאך נשא דגל. לכל מלאך היה דגל, ועם ישראל מאוד התרגש מזה. וביקש ממוישה רבינו שיבקש שם הקדוש ברוך הוא. נרננה בישועתך ובשם אלוקינו נדגול. גם אנחנו רוצים דגלים. כל אחד מבין שדגל זה לא רק מקל בעליו בד, דגל זה תפקיד. נרננה בישועתך ובשם אלוקינו נדגול, גם אנחנו רוצים תפקיד. למיכאל יש את התפקיד שלו, מיכאל שר ישראל, לרפואל יש את התפקיד שלו, לרפא. לגבריאל זה מידס הגבורו, והגמרא מביאה בברוכס, כל אחד כמה הוא אף עד שהוא מגיע ליעד. זה שהוא אף כשהוא מגיע ליעד, כל אחד לפעול התפקיד שלו. ולכל אדם יש תפקיד. אנחנו אומרים כך ביעלה ויובו, נאמר בעזרת השם ביום שני בערב, מחר בערב. יעלה ויובו יגיע ויזוכר זיכרוננו ופקדוננו. פקדוננו זה התפקיד שלנו. כי זכר כל היצור לפניך בא מעשה איש ופקודתו, אמרנו לפני חודשיים. לכל אדם יש תפקיד. אם כל אדם יש תפקיד, כשהקדוש ברוך הוא נתן שם של ישמעאל עוד לפני שהוא נולד, כמו שהמלאך אמר להגר, אל תדאגי, יהיה לך בן, תקראי לו בשם ישמעאל, שואלים חז"ל בפרקת רב אלעזר, למה ישמעאל? אם כי שמע השם אלונייך, היה צריך לומר שמעאל, לא ישמעאל. ישמע משהו בעתיד. אומרים חז"ל, כן, כשיבוא ישמעאל ויעשה לנו צרות, אנחנו נצעק לקדוש ברוך הוא, עד שהקדוש ברוך הוא מובטח לנו שישמע לתפילותינו. ישמעאל, הקדוש ברוך הוא ישמע את התפילות שלנו. וכולנו יודעים שהאומה הזאת, כמו שכותב הזוהר בהרחבה גדולה, אין לך אומה אכזרית כמו האומה הזאת. אנחנו לא צריכים ראיות ממה שקרה לאחרונה, מבלי לפרוט מה שהם עשו שם, בלי לפרט את זה לפרטים, אבל כולנו יודעים את האכזריות שהייתה שם. והמלכות הזאת היא מלכות שחונכה על רשע. אמא שמסוגלת לזרוק את הילד שלה תחת אחד השיחים, כי אמרה אל ארא במות הילד. לא כתוב ותניחהו, כתוב ותשליחהו. אמא שמסוגלת לזרוק את הילד שלה, כי אמרה אל ארא במות הילד. איזה אמא יהודיה תניח לילד שלה אפילו רגע? ותצצב אחותו מרחוק לדעה מה יעשה לו. מי עוזב תינוק? מי עוזב ילד? אומה אחת ויחידה עוזבת ילד. לאומה הזאת שקוראים לה ישמעאל. האכזריות לא מעל מועדין. פרא אודום הוא קודם פרא. זה המהות שלו. פרא, כותב הספרנו, זה חמור בר. אי אפשר לחנך אותו בכלל. הוא לא חמור ביתי. אי אפשר לאלף אותו. זרקו את הילד תחת אחד השיחים, כי אמרה אל ארא במות הילד. כותב רבן עובדיה מברטנורה ואמר נקה, כותב הפענח אחרזה, שהגר הלכה משם כמתחווי קשת, כי אמרה אל ארא במות הילד, שואל רבי אמר נקה, שואל הפענח אחרזה, למה התורה אומרת כמתחווי קשת? שהתורה תגיד אלף אמה, אלפיים אמה, 500 אמה, לתורה יש מידות. למה התורה כותבת את המושג הזה? אומר האמר נקה, כותב הפענח אחרזה, אמרה הגר באותו רגע שהילד יתושש, אם הוא יתושש ולא ימות, הדבר הראשון שהוא יעשה הוא יירה בי חץ ויהרוג אותי.
יחסי אמא ובן, יחסי בן ואמא. אמר, אני אתרחק עם את החווי קשת, כדי שלא יירא בי חיצין. זאת המידה של הגר. שרזל רוצים לתאר אכזריות אצל בעלי חיים, הדוגמה לאכזריות אצל בעל חיים זה עורב. עורב. אומרים בכל בוקר בתפילה, תפסו כדי זימרו לבני עורב אשר יקראו, אומר רש"י בתהילים, העורב, בשעה שהוא רואה שהביצים נפתחות והגוזלים הם לבנים, הוא נוטש את הקן, ומשאיר שם את הגוזלים שלו למות. והגוזלים לא מכירים שום דבר, אין להם אבא ואמא. הנשר יורד כלדש אוכל הגוזלים. כנשר יאיר כינו על גוזליו ירחף. הוא גדול, הוא יורד למטה, עובר מענף לענף, כמו שרש"י כותב, משוחה לשוחה, כדי שיהיה לגוזלים כוח לקבל אותו. הנשר מניח, העורב מניח שם את הגוזלים שלו, ועוזב את המקום שימותו. והקדוש ברוך הוא עושה להם נס ומזמן להם אוכל מהצועה שלהם, כמו שאומר רש"י. עורב הוא אכזרי. קבוצותיו סדורות לו טלטלים שחורות כעורב. נוח זרק אותו מהטבע. הוא לא מסוגל להיות נויסה באויל עם חברוי. כשהעולם בצער וכולם נסתבבו במטבע לפרוש, הוא לא עושה חשבון לאף אחד. אמר לנוח, מי צריך אותך? אמר לו נוח, תצא מן הטבע. עורב זה ישמואל. כך כותב המהרש"ו במסכת בבא בסרא. אומר רבא בבא חנה, פעם אחת ראיתי צפרדע בגודל של 60 בתים. אתא תנינא ובלעא. בתנין ואכל את הנחש. אכל את הצפרדע. הגיע עורב נקבה, אתא פושקנצא ובלעא לתנינא. והתרומם העורב ועלה וישב באילנה. אמר רבא בבא חנה, תחזים הנפישחילא דאילנה. המהרש"ו מסביר את כל הסוגיה הזאת, המלבי"ם יש לו מהלך אחר, המהרש"ו מסביר את זה לגבי אומות העולם. והמהרש"ו בשונה מכולם אומר שהעורב הכוונה לישמואל. ובני סוסחו ועוד אומרים שהזרזיר זהו ישמואל. עורב זה איסור, אבל המהרש"ו כך הוא גורס. עורב! לא בכדי קוראים להם ערבים. איזה שם זה ערבים? שמעילים. ערבים זה כוח הרוע של עורב. הם אכזרים גם על הילדים שלהם. הם מוכנים שכולם ימותו. אין להם סנטימנטים לכלום. זו הבחינה הזאת שהקדוש ברוך הוא שם אותנו בגלות הזאת של ישמעאל. הקדוש ברוך הוא רוצה שנדבר איתו. אני מוסר שיעור לבנות בעלות תשובה. היה לנו כמה שיעורים בחודש אלול, דיברתי עם הבנות על כוח תפילה. יש שם כמה בנות שזה פעם ראשונה בחיים שלהם שהם יודעים מה זה תפילה ויודעים מה זה ברכה. הם שנה ראשונה בתשובה, אפילו לא. דיברתי בחודש אלול הרבה על כוח התפילה, בעשרת ימי תשובה.
אמרתי להם שתנצלנה את הזמן של תפילת נעילה. הזמן שפתח לנו שער באס נעילה שער. כי המשך חוכמה כותב בהפטרת פרשת וילך, שבכוח תפילת נעילה אפשר להשיג כפרה גם על עוון חילול השם. כולנו יודעים מה שהגמרא אומרת ביומי פייבור, ארבעה חילוקי כפרה, דרש בר כפרה, ארבעה חילוקי כפרה, עבר המתעסס את שובה, עבר הלא תעשה את שובה ויום הכיפורים, עבר על ארבע מתעסבז עם שובה יום הכיפורים, ואיסורים, עבר אדם על חילול השם, אין לא ביד שובה ולא ביד איסורים ולא ביד יום כיפר לחפר, רק יום המוות שנאמר עד תמותון. רבנו יונה כותב שהוא מצא פתח תקווה, תשובה, תעשה קידוש השם. אומר רבי יונה, אפשר שקידוש השם יהווה כפרה על חילול השם, תשובת המשקל. רבי יושיהו פינטו בעין יעקב על הגמרא הזאת אומר שלדידוי תשובו מאהבו מחפרת על חילול השם. כל מה שהגמרא דיברה זה על תשובה מאירו. כשאדם שעושה תשובה מאהבה, אז הזדונות הופכים להיות זכויות. אז זה ודאי שזה עוזר. אומר המשך חוכמה, ואני אומר לך, אולי הוא דיבר על תשובה מאירו, ואני אומר לך שבתפילת נעילה, כשאדם בא לפני הקדוש ברוך הוא, זה הזמן שנעיל השער. בידוע שזמן שנעיל השער פועל יותר מכל היום כולו, כמו שמצאנו אצל הקדימון בן גוריון שכבר שקע השמש, זה הזמן שנעיל השער. אומר המשך חוכמה, אני אומר לך שאפשר לשאול בשעה הזאת, אפשר לפעול ולהביא כפרה גם על עוון חילול השם. משך חוכמה, האסון קרה בשמחת תורה. ידוע מה שהזוהר כותב פרשת ויחי, שסיום מערכת הדינים היא בשמחת תורה בבוקר. כך כותב הזוהר פרשת ויחי. יש זוהר אחר שאומר שזמן מסירת הפתקים לשלוחים הוא בהושענא רבה, אבל הזוהר כותב שיום סיום מערכת הדינים הוא שמחת תורה בנצח חמה, לשון הזוהר. הרב דסלר מביא אותו בהרחבה גדולה. ישנו שם ישמואל, אמרתי לבנות תשמעו שלא תחשבו לרגע שהקדוש ברוך הוא לא שמע לתפילות. הם הרגישו איזו הרגשה כביכול הקדוש ברוך הוא סגר להם את הדלת. אמרתי, הקדוש ברוך הוא לא סגר את הדלת, הקדוש ברוך הוא רוצה שנמשיך את האווירה של יום כיפר. ברוך הוא רוצה שנמשיך את האווירה של ראש השונה. האזעקות זה שויפור. יש שויפור, יש קיוע ויש טרועו. האזעקות נועדו לפשט הקמומיות שבלב, ולא בגלל כל שנה שרשע בתחילתה מתאשרת בסופה, וכל שנה שאין מרעים בתחילתה מרעים לה בסופה. אומר תוספות במקום, כשזה חל בשבת לא זאת הסיבה. אמנם המלחסוני כותב בפרשה שעזינו, זה רק אם אנחנו מכבדים את השבת כמו שצריך. כך כותב. השם ישמואל כותב כלל, כגודל ההכנה לדבר, כך כושר ההשפעה. ברוך ניאס. כשאתה מתכונן לשבת שלושה ימים קודם, לכו נרננו להשם החל מיום רביעי לשיטת בני עדות אשכנז. אתה אומר לכו נרננו, זה תחילת קבול השבס, אין מפליגים בספינה.
אם אתה מתכונה שלושה ימים קודם, אומר השם משמואל, אז ההשפעה שלושה ימים אחר כך. ולכן היסוד, כגודל ההכנה שלושה ימים קודם, זה משפיע שלושה ימים אחר כך. אז אבדולה אפשר לעשות עד יום שלישי. האומר תן גזל לאשתי לפני שבת, יכול לתת לה את זה מיום רביעי. האומר תן גזל לאשתי לאחר השבת, יכול לתת עד יום שלישי. יוצא שהשבת היא באמצע. שלושה לפניה ושלושה אחריה. כותב קד הקמח. ורבינו בחיי. שהשבת נקראת אמצע השבוע. למה אמצע השבוע? כי יש שלושה ימים לפני ושלושה ימים אחרי. ועל פי זה הוא מסביר מה שאומר הנובי. אם תשמרו את השבת, אני לא אחריב את בית המקדש. ואם לא תשמרו את השבת, אני אחריב את בית המקדש. אומר רבינו בחיי, ולא יזיר, לא על אבוי דזורי, ולא יגילו הרייס, ולא השפיכוס דומין. הוא דיבר על השבוס. שואל רבינו בחיי, מה הקשר בין שבת לבין בית המקדוש? אבוי דזורי, גילו הרייס, שפיכוס דומין, זה ג' אבירוס חמורויס. אבל מה זה נוגע לשבוס? אומר רבינו בחיי, בית המקדוש הוא אמצע העולם. ירושלים אמצע ארץ ישראל, ובית המקדוש אמצע העולם. אמצע ירושלים, ימי לאמצע העולם. כמו שארץ ישראל נקראת בנובי יחזקאל בשם טבור או אורץ. מה טבור או אמצע אודום, כך ארץ ישראל אמצע אוילום. ירושלים נחשבת אמצע ארץ ישראל, ובית המקדוש אמצע ירושלים. אומר רבנו בחיי, זה מידו כנגד מידו. אם אתה שומר על האמצע שלי, אני שומר על האמצע שלך. אם אתה שומר על השבת, שהיא אמצע שלי, אמצע השבוע, שלושה לפניה, שלושה אחריה, אני שומר על האמצע שלך, שזה בית המקדוש. אם אתה לא שומר על האמצע שלי, אז אני לא אשמור גם על האמצע שלך. אז מילא הכנה לדבר, כמה שאתה מתכונן קודם, השפעתו אחר כך. אם כנים דברנו, בכל ספרי החסידות תמצאו שהימים הנוראים מסתיימים בזאת חנוכה. כל ספרי החסידות. ותמיד חיפשתי לזה מקור. נכון, זה רעיון חסידי, אבל גם שם צריך לחפש מקור. גדולי עולם נתנו קביעה כזאת שסיום הימים הנוראים זאת חנוכה, צריך שיהיה בשר לדבר הזה. זה לא אמירה גרידה, זה לא אחד ולא שתיים. לפחות חמש ראיתי שאומרים את אותו רעיון. מה זה? מאיפה הם לקחו את זה? חשבתי שהרעיון נלקח מהשם משמואל. אם אתה אומר כגודל ההכנה, כך גודל ההשפעה, ממתי מתחילים הימים הנוראים? מראש חודש, ראש חודש אלו, מתחילים להגיד את דוד השם. התחילת הימים הנוראים. וצריך לדעת שבני עדות המזרח הוציאים מטרת נדרים גדולה ביום חף בחודש אב. זה 40 יום לפני ראש השונה. ועושים פעם נוספת בראש חודש אלול 40 יום לפני יום כיפר. ופעם נוספת בכל נדרי. לא התרת נדרים שעושים בכל יום שישי מנהג בית אל. הוא מדבר לתור הסדורים בעשרה, שיושבים עשרה, זה התור הסדורים גדולה. יוצא שמבחינת בני עדות המזרח מתחילים היום מהימים הנוראים מחף וחודש אב. ושבני עדות אשכנז נוהגים לאחל כתיבה וחתימה טובה מטו באב. כך כתוב. החל מטו באב נוהגים לאחל כתיבה וחתימה טובה. מה אכפת לך להתחיל לאחל מראש חודש תמוז? זה כמו שתתחיל אחריו לאחל חג כשר ושמח לסוכות. הבא לנו טובה. זה לא רלוונטי מה שעכשיו סוכות. צריך שתתחיל השפעה, מה יש בטו באב? 40 יום לפני תחילת בריאת העולם. אם העולם נברא בחפי בחודש אלול, אז 40 יום קודם זה טו באב. אז מתחילים כבר להגיד כתיבה וחתימה טובה מטו באב. אם אתה מחשב מטו באב עד אחרי שמחת תורה, יש לנו 67 ימים. אומר השם משמואל, כגודל ההכנה, כך גודל ההשפעה. אם אתה מתכונן מטו באב להתחיל כתיבה וחתימה טובה, זה לא סתם שאתה מאחל, זה סימן שאתה מבין שהזמן הגיע.
אם אתה מבקש כל כך הרבה ימים קודם, אז ההשפעה היא 67 ימים אחר כך, וזה נגמר בזאת חנוכה. מה שנקרא בתורה בזאת חנוכה, ביום האחרון של חנוכה, נקרא זאת חנוכה סמזבח, תמיד נוכל להיזכר ביום הכיפורים, בזאת יבוא אהרון אל הקודש. במה נבוא אהרון אל הקודש? בזאת, מה זה זאת? 408? שזה בעצם מה שמופיע בלתשובו ותפילו וצדוקו מעביר עם עשרו יעקזירו. כתוב למעלה צום כל ממון, צום בגימטריה 136, כל בגימטריה 136, ממון 136, ביחד 408. בזאת, ב-408 הזה של תשובו ותפילו וצדוקו יבוא אהרון אל הקודש. זו חנוכה. אם ככה הקדוש ברוך הוא רוצה שנמשיך את הימים הנוראים. וברוך השם, עם ישראל מתלכד ומתאחד סביב תפילות בכל אתר ואתר. אני מסתובב בארץ, יש מקומות שמתפללים כל יום, אומרים סליחות עם אבינו מלכנו, כל יום. הייתי בגבעת זאב ביום חמישי לפני שבועיים, היה תפילות כל הלילה, 11:30 דרשה, 12:30 סליחות, אחרי זה התרת כללות והתרת נדרים והתרת חרמות, ואחרי זה עוד דרשות עד לא יישא שחר, ואחרי זה תפילה נצח חמה. מאות אנשים, לא תגידו 10 מקובלים, מאות אנשים. הייתי בנהריה לפני 3 שבועות, מאות אנשים, אנשים נשים וטף, שליחות, מרגישים שהימים הנוראים לא נגמרו, אין כי השויפור בשויפור של איל, אבל יש כי השויפור, לא נבראו רעומים אלא פשס הקמומי יושב בלב. אנחנו צריכים לדעת קצת על כוחו של תפילו. אנשים לא יודעים להעריך כמה שווה הלשון שלהם. אנשים אומרים לעצמם, מה הכוח של התפילה שלי תעזור? התשובה היא כן. יש תז. מה קורה לבן אדם עכשיו שאומר במקום השיב הרוח מוריד הגשם מוריד מוריד הטל? הוא לא חוזר. אבל מה קורה אם זה קורה בחול המועד פסח? אדם אמר בחול המועד פסח, במקום להגיד מוריד הטל, אמר משיב הרוח מוריד הגשם. חוזר. שואל הטל, כמה מיליוני אנשים אמרו מוריד הטל? אחד אמר משיב הרוח מוריד הגשם. מה יכולה להיות השפעתו של אדם אחד מול 8 מיליון אנשים שאמרו היום מוריד הטל? אני מדבר בארץ, תפילת ערבית, הוא אמר, באמריקה כבר אמרו מוריד הטל, באירופה כבר אמרו מוריד הטל, כולם אמרו מוריד הטל. בא בן אדם, מתפעל ערבית, והוא זוכר, אמר, משיב הרוח מוריד הגשם. אם הוא אומר משיב הרוח, כנראה שהוא גם לא אמר יאללה ויובי. סביר להניח. נו, 8 מיליון אמרו מוריד הטל, מה עוזר בן אדם מבולבל שאמר משיב הרוח מוריד הגשם? מה, זה יכול להשפיע על משהו? אומר התז, אם אתה רואה שמחזירים אותו, סימן שמה? אומרים לבן אדם, תראה, התפילה שלך, למרות שאתה מבולבל. אחד לא יודע מה הוא אמר, כן אמר, לא אמר. שמעתי פעם מהרב אבא שאול, זכר צדיק לברכה. שאל, איך יכול להיות דבר כזה שאדם נמצא הוא בשעורךו, ולא יודע אם זה כמה או בתרה? אנשים ככה מתפללים, בשעורךו רגע, זה ראשון או שני? הוא מנסה לחשב כמה פעמים הוא נשק. אולי יתפוס לו. זה בן אדם, הוא אומר. אתה פוגש מישהו בשדה תעופה, אומר, תגיד, אתה ממריא או נוחת? אומר, אני לא יודע. היית מאשפז אותו. מה, אתה לא יודע, אתה בשעורך או? אתה מקבל לא נחוש שומיים, אתה לא יודע איפה אתה נמצא. אם אחד לא יודע איפה נמצא, אז הוא גם לא יודע אם זה כמה או בטרה, אז שום דבר הוא לא יודע, אז הוא מגיע. ללמד אותנו מה כוח תפילה של אדם מבולבל.
אדם מבולבל אומר משיב ארמור הגשם מול 8 מיליון שאמרו מוריד הטל, יכול לרדת גשם. אתה מבין מה יש לך כוח בפה? אתה מבין איזה כוח יש לך? לא בכדי הכהן הגדול מבקש ביום הכיפורים שלא תיכנס לפניך תפילותיהם של עוברי דרכים. עומדים חקלאים, 1,000 חקלאים מבקשים שירד גשם, עומד אדם שעכשיו נמצא בדרך הביתה ורואה עננים שעומדים להוריד גשם והוא מפחד להצטנן כי הוא רגיש מאוד, הוא אומר ריבונו שלו בבקשה אל תוריד גשם, והתפילה שלו מול 1,000 חקלאים שלא תתקבל. צריך כהן גדול בקודש הקודשים שהריבו כותב שכל בקשה שהוא היה מבקש שם הייתה מתקבלת. לכן תפילה של אדם בודד שנמצא בתפילה באמס, כמו שכתוב באשרי, בכל דבר יש חווה וחיבור, בכל תפילה לדוד, גדול השם ומעולל מאוד ולגדולתו אין חקר, דור לדור ישבח מעשיך וגבורותיך, מגיעים לקרוב השם לכל קוריו, לא הוא לכל, לכל אשר יקראו באמת, בלי בה וחיבור. קרוב השם לכל קוריו רק למי שיקרא אותו באמת, לא הוא. זה תנאי, זה תנאי בתפילה. יש כוח לתפילה. רבנו בחיה בקד הקמח בערך תפילה הוא כותב, יש בכוח התפילה לעקור גם דבר הנגזר. נגזר. מה הוא מביא ראיה? מגמור בברוכת, בפיוט. אומר רבנו בחיה, מגיע הנביא ישעיהו בן עמוס לחזקיה המלך ואומר לו צב לביתך כי מת אתה ולא תחיה. חז"ל הקדושים אומרים בפרקי דרב אליעזר בפרק האחרון שלא היה אדם מעולם שהגיע לשערי מוות וחזר משם, הראשון שהיה זה חזקיה. היה עם רגל אחת למעלה. מגיע אליו הנביא ואומר לו צב לביתך כי מת אתה ולא תחיה. הוא שליח של הקדוש ברוך הוא. הוא לא רופא שאפרה לפומיו. מגיע שליח של הקדוש ברוך הוא ואומר לו תכין צבא, אתה מת. מת ולא תחיה, מת אתה בעולם הזה ולא תחיה בעולם הבא. שאל אותו מה קרה, מה עשית? הוא אמר לו לא התחתנת. אמר לו מה אתה רוצה? חזוי לי ברוח הקודש, זה נפקי מנה איבוני, זה לא ימעלי. אמר לו בעדי כבשי רחמנה למה לך? אישה יכולה לעשות חשבונות. פרשת השבוע הולכת רבקה לדרוש את השם. אין, רשע, צדיק. אדם לא יכול לעשות חשבונות כאלה. רק רבקה יכולה לשאול אם הוא צדיק או רשע. אצל אדם הוא מחויב גם ברשע. מצווה על פי ריברי, ואישה לא מצווה. הוא אומר לו, מה אתה רוצה? חזוי לי ברוח הקודש, דנפקי מנה, איבני אלוהים מעלי. אמר לו, מי דמיף כדעתי, באי לך למיבד, אתה מצווה להתחתן, תתחתן. מה שהקדוש ברוך הוא רוצה להוציא ממך, יוציא. הוא ראה ברוח הקודש, זה לא סתם ראייה, הוא ראה ברוח הקודש, שיצאו מן הבנים לא טובים, וכולנו יודעים. רב שקם, מצעיר, אבל מנשה החריב את בית המקדש. מה אתה הנה כנגדו? אמר לו, אל תסתכל ברוח הקודש, תעשה מה שאתה צריך. אמר לו, בבקשה, תן לי את הבת שלך. אמר, לא אתן לך את הבת שלי, לא רוצה בת אלמנה. לא רוצה. אמר לו, בן עמוס, קלה נבואתך וסה, שכך מקובלני בבית אבי אבא, אפילו חרב חדה, מונח על צווארו של אדם, אל תיאש מן הרחמים. שנאמר, אין יקטלני, לא היחל. מיד אומר את הגמור ברוכס לפיוד, ויסף חזקיה פניו אל הקיר והתפלל. אומרת הגמרא, מה זה משנה אם הוא הסתובב אל הקיר או לא הסתובב אל הקיר? כך שהוא התפלל, מה זה משנה איך הוא התפלל? ויצב חזקיה פניו אל הקיר והתפלל, שהתפלל מקירות ליבו, אומרת הגמרא. מה הוא אמר לקדוש ברוך הוא? ריבונו של עולם, זכור נא את אשר התהלכתי לפניך באמת ובתמים, והטוב בעיניך עשיתי. מה זה הטוב בעיניך עשיתי? ששמחתי גאולה לתפילה. אומר רבנו בחיה בערך תפילה, בוא תראה. שיש כוח ביד תפילה של חזקיה המלך לעקור גם דבר הנגזר. נגזר בשמיים שחזקיה צריך למות. והקדוש ברוך הוא שולח נביא
והנביא בא ואומר לו, צב לביתך כי מת אתה ולא תחיה. ויסב חזקיה פניו אל הקיר והתפלל, שהתפלל מקירות ליבו, וקרא גזר דינו, והאריכו לו את החיים ב-15 שנה. תפילה זה פצצת אטום. כשאנחנו רוצים לדעת איפה ניצחון במלחמה, ניצחון במלחמה זה לא בעזה. ניצחון במלחמה זה כאן בבסמדרש. כאן זה הניצחון. מרשו, אומרת הגמורה ברוכס נ"ד עמוד א', הרואה מעברי הים, הרואה מעברי הירדן, הרואה הר שביקש עוג מלך הבשן להשליך על ישראל, הרואה אבן שישב עליה מוישה רבינו, מברך ברוך שעשה ניסים לאבותינו במוקוים הזה. עד בשלמה מעברי מובר, עברו שם, מעברי ירדן עברו, עוג מצא להשליך את ההר, אבן שישב עליה מוישה, מה היה שם? הוא ישב שם. אז מה אם הוא ישב שם? הגמורה לומד מסכת תנית, דף י"א. אומרת הגמורה שאדם צריך להיות בצרה, כל מי שנמצא עם הצרה, בסוף הוא ניגל איתם. מי שלא, אז הוא לא ניגל איתם. אז מה אתה בא להרביא משם ראיה? מה הראיה? כותב המהרש"ו, אבן שישב עליה מוישה, זה המקום של המלחמה. המקום של המלחמה זה לא איפה שיהושע נלחם. היה צריך לומר, המקום שיהושע נלחם עם המולק, ויחלוש יהושע את המולק וסמואל לפני חורב, שם צריך להתפלל. הרואה את שדה הקרב, שם יתפלל על הנס. אומרת הגמרא, לא, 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 אל תתפלל שם, שם זה שום דבר, שם זה מלחמה. המקום שבו תתפלל זה אבן שיהושע עליה מוישה, שם היה הנס. כי במוקם תפילו שם הנס. לא המאבק של יהושע, שם הנס. זה הכוח של תפילה. אבל תפילה צריכה להיות באמס. תפילה צריכה להיות באמת שאדם מגיע להכרה שאף אחד לא יכול לעזור. כשבן אדם אומר, כן, אני מתפלל, אבל הכלים האלה והיכולות האלה והעזרה הזאת שתבוא, צריכים להשליך מעלינו כל הדברים הטבעיים ולדעת שהוא הקדוש ברוך הוא בכבודו ועצמוי, הוא התפילות שלנו, זה מה שפועל, ותפילות באמס. כולנו יודעים דברי המלבים, דברי המנחס עוני במזמור בתהילים על ארבעה שצריכים להודות, עוברי ימים, הולכי מדבריות, חבוש וחולה. שואל המנחסוני, שואל המלבים על תהילים. למה בחבוש וחולה כתוב ויזעקו? ואילו כאשר אדם נמצא במדבר, או אדם נמצא בספינה תרופה בלב ים, כתוב ויצעקו. שניים ויצעקו, שניים ויזעקו. יש 10 לשונות של תפילה, אומרים חז"ל. בתחילת פרשת ויז חנון, תפילו זה אוקו, צאוקו, נאוקו, יש 10 סוגים של תפילות. אומר המלבים, אתה יודע מה הכוח היותר חזק? הכוח היותר חזק זו תפילה שנקראת צעקה. צעקה שבן אדם אומר, ריבונו של עולם, רק אתה יכול. התפילה הזאת זו תפילתו של יתום. פרשת משפוטים, אם צעוק יצעק אליי, שמוע אשמע צעקתו. ויצעקו בני ישראל אל השם, צעוקו. פעמים אומר הזוהר, צעוקו בלי קול. צועק ליבו מל השם. לא שומעים קול בכלל, צועקים. אבא, לא אומרים יותר כלום. צועק ליבו. זה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו. אומר המלבים, אומר המנחסוני, שבן אדם נמצא במדבר, מגיע מולו נמר, מגיע טיגריס, מה יש לו לעשות?
כלום. הוא צועק, אבא! ספינה תרופה בלב ים, עומדי הרב החובב שהתפינה עומדת להתרסק. מה הוא יכול לעשות? הוא צועק, אבא! זו צעקה, צועק ליבום. יש צעקה שהיא לא מעלם. זאת צעקה. חבוש וחולה, אומר המלבי, ויזקו. כי החולה אומר, הרופא הזה לא טוב, מה בי אחר? אם פה לא טוב, בבית חולים הזה, בית חולים ההוא יותר טוב. נשאל את העסקן הרפואי, מי יותר טוב? הרופא אומר, אין סיכוי, אומר, אצלך, אין, אצל אחר יש. חבוש נמצא בבית האסורים, הוא מחכה לחנינה, אם העורך דין הזה לא יוציא אותה, הוא יוציא אותו. אז זה לא מקרב לב, זה לא צועק ליבו מלשם. צעק ליבה מלשם זו צעקה שבאה מהלב בלי שום אפשרות. רק אתה, ריבונו של עולם, ייחס לך השם אלוקינו כאשר ייחלנו לך. שום דבר, רק אתה. אסתר המלכה אומרת הגמרא במגילה, צעקה, קיילי, קיילי, למה עזבתוני? שמא קראתי לו כלב, אני מבקש את סליחה. מעכשיו אני אקרא לו אריה. שם במזמור איילת השחר כתוב, הושיעני מפי אריה. אם קראתי לו כלב, אני מבקש את סליחה, שואל המהרש"א, שואל הגאון רבי יוסף רוזובסקי זצ"ל. לא הבנתי, אם קראתי לו כלב, אני אקרא לו אריה, אדרבה, אם קראתי לו אריה, אני אקרא לו כלב. כלב יותר מתאים לחשוורוש מאשר אריה. כשרוצים לציין גבורה, סגבר כארי פותח הטור. רבי יהודה בן תימא במשנה באובס, גיבור כארי. כלב זה כינוי גנאי. מחיר כלב. אם קראתי לו כלב, אני מבקש את סליחה, אני אקרא לו אריה. אומר המהרש"א, כותב בשמו רבי יוסף רוזובסקי, אדם הולך ברחוב, רואה כלב, יהיה כלב הכי מסוכן שיש, אמסטף. אתה רואה אותו עם פה פתוח ואתה מבין שהוא בדרך אליך. חרדים הוא אף פעם לא אהבו הכלבים. הוא בא מולך ואיך אתה, מה אתה עושה עכשיו? כלב. אתה מתקשר לידידים, אני יודע, צולר. חולה קטנה, זורק עליו. אתה מנסה לעשות משהו. כי אתה חושב שאתה יכול להתמודד עם כלב. מקסימום נתן נשיכה. מקסימום. כשבא מולך אריה, אתה לא מנסה לחלוץ את הנעל. אתה מתחיל להגיד שמע ישראל ומקווה שזה יצא באחד. אומרת, אם קראתי לו כלב, פירוש דבר שחשבתי שאני יכולה להתמודד מולו. אומר קודם ברוך, אם אתה חושב שאתה יכול להתמודד, תתמודד, אתה לא צריך אותי. מתי אדם זוכה להשגחה מהקדוש ברוך הוא באופן ישיר? זאת אומרת, ריבונו של עולם, אין לי אלא אתה. ולכן, אומר הרמב"ן בפרשת משפוטים, כל אלמנה ויתום לא תענון, אם אני לא תענה אותו, צעוק יצעק אליי, שמוע אשמע צעקתו, כותב הספורנו. מידו כנגד מידו, אם אני לא תענה, צעוק יצאי, שמוע אשמע, הכל מידו כנגד מידו. אבל צעוק יצאי, כותב הרמב"ן. למה? כי לכל בן אדם שיש לו חברים ורעים, הוא פונה אליהם לעזרה. היתום אין לו למי לפנות, אז הוא פונה לקדוש ברוך הוא. אחד שפונה ישירות לקדוש ברוך הוא נענה בתפילה. זה יתום, אין לו למי לפנות. אם אתה שם את החבילה, הכל על הקדוש ברוך הוא, אז הקדוש ברוך הוא חייב לענות לך. ייחד לך השם אלוקינו כאשר ייחלנו לך. כמה שאתה מייחל, כך אני מאחל. כך צריכה להיות עבודת התפילה שלנו בעת הזאת. בכל יום, אבל ודאי בעת הזאת. שהרמב"ן כותב שכעת התפילה מדאורייתא. זה בכל רגע של שעת צורו. ושלא נאמר לרגע אחד שזה לא קשור אלינו. אז פסמס, בגמורה במסכת טייניס בדף י"א, שהגמורה אומרת שם שכל הפרש מן הציבור
אינו רואה בנחמת הציבור. דרך אגב, אברבנאל בספרו בפרקי אובס, במידה ה-37 של לא יצא באויל עם חברוי, כותב שם אברבנאל, אותם אנשים הפורשים בשעת צרה ואומרים לא לנו, יש תעניות, יש תפילות, והוא ראש ישיבה ואומר אני לא מתענה, אני אוכל. הוא אומר, הוא לא נושא בעול עם חברו, כותב אברבנאל. הוא לא יראה בנחמת הציבור, אף על פי שהוא אומר, אני מרביץ תורה גדול. אברבנאל. נויסה בעול עם חברו, צריכים להרגיש את ההרגשה של עת צורי ליעקוי. שתי מיליון אנשים יושבים עכשיו בבתים ולא יודעים באיזה דלת ידפקו. הם גייסו 500,000 אנשים למערכה הזאת. לכל אחד יש הורים, לכל אחד יש אחים, לכל אחד אחיות. ישנם כאלה שיש להם נשים וילדים. אין להם טלפונים. יש לי תלמידים שנמצאים בשדה הקרב, יושבים בשיעורים שלי בכלל אתר ואתר. אחד אמר לי לפני המלחמה, לקחו לו את הטלפון לפני שהוא נכנס לעזה. הבקשה האחרונה, אומר הרב, לוקחים לי את הטלפון, אני לא אדבר יותר, לא איתך ולא עם המשפחה שלי. אני מבקש ממך, תדאג לאשתי ולילדים, תשמור עליהם. וטרק את הטלפון, פרס בבכי. אנחנו לא יכולים להיות ככה שלווים, להגיד מה זה נוגע לנו. אנחנו חלק מהעם הזה. כותב השפת אמס, על מי מוישה רבינו הרים ידיים, וכי יודו של מוישה נוזרות מלחמה או שוברות מלחמה? על מי הוא הרים ידיים? ויבוא המולק וילוך עם ישראל ברפידים, מי היה ברפידים? אומר השפת אמס, כל אלה שענן פלט אותם החוצה. מי זה? שבט דן, עובדי עבוד אזורי. עליהם הרים משה ידיים ואמר וגבר ישראל. על מה מויש רבינו נלחם? אומר השפת אמס. על הנחשולים אחריך. על אותם אלה שענן פלט אותם, עליהם התפלל מויש רבינו. המלך לא יכל לגעת בבני תורה. אלה שרופו ידי מן התוירו. הוא אומר, השפת אמס, זה חובתנו, כמו שרבינו לימד אותנו. מה תגיד לי, מי הם שם? ענן פלט אותם החוצה. כן, עליהם נלחם יהושע, ואחלוש יהושע את עמו, על עמלק ואת עמו לזכרם. את מי? הוא אומר, השפת אמס, את אותם אנשים שענן פלט אותם. אי אפשר לשבת שלווים ושקטים. אנחנו לא יכולים לישון עם 8 קריות, ולא יכולים לאכול ארוחות מלאות. שעה קשה לעם ישראל. אנחנו חלק מהעם, חלק מהספינה הזאת. אם יהיה חור בספינה, כולה תטבע. וצריך לדעת שכוח התפילה עוזר. כוח תפילה פועל. סיפר לי תלמיד שלי, קצין בכיר בצבא, שבוע שעבר ביום רביעי הוא התקשר, שלישי, אומר לי הרב, תבקש מכולם שיתפללו, תפילות עוזרות. אנחנו מרגישים בשטח שתפילות עוזרות, זה מה שעוזר לנו, לא הכלים, תפילות. והוא מספר לי סיפור. יש כלי שנקרא בשם נמר. נמר זה טנק בלי צריח. אותו טנק עם שרשראות, רק בלי צריח. בפנים, בכמו תחבושת, יש מקומות ישיבה. 12 חיילים נוסעים בזה. יצאו בשעת לילה לפעולה, ביום שני יצאו לפעולה. 36 חיילים, שלושה נמרים כאלה יצאו.
עשרה החיילים הראשונים שנהרגו היה מפגיעה של נומתת בתוך כזה מין דבר. יצאו שלושה לפעולה במקום מסוים. אומר, אני הגעתי למפקדה אחרי בערך שעה שהם יצאו לדרך. אני רואה מפקדים יושבים עם היד על הראש, עוצמים עיניים בחרדה. שאלתי, מה קרה? הוא אומר, תסתכל על המסכים. למעלה בשמיים יש מזלט, מביא דיווח כל רגע נתון מה מתרחש. מבחינת עין רויו. הם רואים ששלושה הנמרים שיצאו, כולם קיבלו פגיעה ישירה. זה 36 הרוגים. מתחילת המלחמה לא היה דבר כזה. והמפקדים לא יודעים מה לעשות, אי אפשר להתקרב, זה בוער. אי אפשר גם לחלץ אותם. אתם מבינים מה המשמעות הזאת? מה המשמעות על חיילים שנהרגו והתרת עגונות? לא צריך להסביר לכם מה. אחרי כמה דקות, אחד בקשר פונה למפקדה הכללית ואומר, אנחנו ברחנו מהנמרים, אנחנו מסתתרים במקום כזה וכזה, תשלחו כוחות לחלץ אותנו. פשוט הראשון נפלו לו השרשראות, הוא לא יכול לנסוע. לא יכול לנסוע, הוא פחד שהוא יחטוף נוטט כי יצליחו לכוון עליו, כי הוא לא מתנועיה. הוא פתח את הדלת והורה לכולם לברוח לבניין סמוך. אחריו ראה שהוא נעצר, הוא אמר, בטח קרה משהו, פתח את הדלת, כולם ברחו, וכולם ברחו, כל ה-36. כולם עלו באש, כולם, כל השלושה, אחד לא נפגע. הוא אומר לי, מה זה אם לא תפילה? מה זה אם לא תפילה, תגיד לי, מה זה? יש הסבר לדבר הזה, למה הקדוש ברוך הוא הוריד את השרשראות? כדי להציל אותם ממוות. כוח של תפילה. להתפלל ולהתפלל ולהתפלל אנטי ישמואל. ישמואל הוא כוח התפילה של התומה. ממנו לומדים שיפה תפילת החולה על עצמו מתפילת אחר עם אולוב. ממנו לומדים כוח של תפילה. הבכי הראשון שמופיע בתורה מופיע אצל הוגור. חוץ מהמים על תחתונים שהקדוש ברוך הוא הפריד אותם. אבל זה במדרשים. בתורה המילה בכי מופיעה פעם ראשונה אצל הוגור. תפילה ודמעות זה החלק שהם לימדו אותנו. היא בכתה. ותישא את קולה ותבק. זה כוח של בכי. צריכים לנצל את השעות ואת הימים עד תום. אנחנו במערכה עכשיו. הכוח שלנו, כוח של בחרבי ובקשתי, זה הכוח שלנו. בצלויסי ובאוסי, זה הנשק שלנו. אין לנו עסק לא עם חרבות ולא עם קשתות. אנחנו עוסקים רק בדבר אחד. בצלויסי ובאוסי, כוח של תפילות ותחנונים. צלותון ובאותון דחול בייס ישראל. זה התפילות והבקשות שלנו. בואו נקרא קטע מזויר, ובזה נסיים להיום, בקו היושור, בפרק למד א', מביא הקו היושור ושמול קוידינה ברזויר מפרשס בולוק. הוא מספר שהם יצאו לדרך, כמה חברים, רבי אבא ורבי לוזור, ובא אורה והודיע להם שרבי יוסי דפקיעי נפטר. אמר לו, אני לא סומך עליה אורה ואני לא רוצה לדעת. בסוף באה יונה ואמרה להם. הם יצאו לדרך, פנו מהמסלול הצידה והלכו לכיוון פקיעין כדי להגיע ללוויה של רבי יוסי דפקיעין. כשהם הגיעו לשם, חיכו להם כל בני העיר, קיבלו את פניהם, גדולי עולם. הם מגיעים לבית של רבי יוסי בפקיעין, משם הלווייתו אמורה לצאת. עומדים כל הבני הכפר, כל תושבי פקיעין עומדים מסביב לבית של רבי יוסי, ויש לו בן קטן בבית, ולא נותן לאף אחד להתקרב לאבא שלו. אז הם גם עומדים מבחוץ, מסתכלים, הבן הקטן לא מרשה לאף אחד להיכנס הביתה, נעל את הדלת, ולא נותן לאף אחד להיכנס. פתח התינוק את פיו ואמר, ריבונו של עולם, כתבת בתורה כי יקרא כאן ציפור לפניך בדרך,
שלח תשלח את האם ואת הבנים תיקח לך. ריבונו של עולם, קייב מה שכתבת בתורה. שני בנים היינו מאבא ומאמא, אני ואחותי הקטנה ממני. היה לך לקחת אותנו, שנאמר ואת הבנים תיקח לך, ולא לקחת את אבא. ואם תאמר כתוב בתורה שלח תשלח את האם, אין לנו אמא שכבר מתה, ולקחת אותה מעל הבנים, ועכשיו תיקח את אבא? כאשר שמעו רבי לוזור ורבי אבא החברים את קולו של התינוק, היו בוכים עמו. פתח רבי לוזור ואומר, שמיים לרום וארץ לעומק ולב מלאכים אין חקר. מי מבין חשבונות שמיים? בעוד שהיה אומר רבי לוזור מקרא זה, בא עמוד אש והפסיק ביניהם, ואותו תינוק היה דבוק פיו לפיו של אביו, ולא היו נפרדים. אמר רבי לוזור, לכן הפסיק עמוד האש, או שרוצה הקדוש ברוך הוא לעשות לנו, לעשות לו נס ולהחיותו, או שרוצה שלא יתעסק בו אדם אחר רק בנו. בעוד שהיו יושבים, שמו כל אשריך רבי יוסי שהדיבורים של אותו גדי קטן ודמעותיו עלו אל כיסא המלך הקדוש. והוסיפו לך 22 שנה כדי שתלמד התורה לאותו גדי קטן. עמדו רבי לוזור והחברים ולא נתנו לאיש להתקרב לאותו הבית, ומיד ראו כי עמוד האש הסתלק ורבי יוסי דפקין פתח עיניו. ואותו תינוק היה דבוק פיו לפיו. אמר רבי לוזור, אשרי חלקנו שראינו תחיית המתים עין בעין. התקרבו אליו וראו אותו תינוק ישן, והיה נראה כאילו נסתלק מן העולם. אמרו החכמים, אשריך רבי יוסי וברוך הרחמן שעשה לך נס על ידיבוריו של בנך, שכן היה דוחק בדיבורים יפים לשער השמיים, ובדמעות שלי שלו הוסיפו לך 22 שנה. לקחו התינוק ונשקו ובכו עמו מרוב שמחה, והוציאו אותו לבית אחר כדי שתתיישב רוחו. שמחו שלושה ימים עם רבי יוסי וחידשו כמה חידושי תורה. אמר להם רבי יוסי, חברים, לא ניתנה לרשות לגלות לכם מה שראיתי בעולם ההוא, אלא לגלות לכם שאחר 12 שנה אוכל לגלות. אבל דבר אחד אוכל לגלות לכם, 370 דמעות הוריד בני, בשמיים סופרים כל דמעה, ובאו לחשבון לפני מלך מלכי המלכים, ואני נשבע לפניכם שבשעה שפתח בני פסוק זה, כי יקרא כאן ציפור לפניך, ובאלה הדיבורים הזדעזעו כל הספסלים בישיבו של מעלו, ועמדו כולם לפני הקדוש ברוך הוא ביקשו רחמים עליי, והקדוש ברוך הוא נתמלא רחמים עליי, ועוטבו לפניו אותם הדיבורים. תמחיות של ילד, של תינוק על אבא שלו, גורמים לתחייה סמייסים. אנחנו מבינים מהו כוח של תפילה, אדוהו דחסיב מפי אוילילים ויואין כי מייסד את העוז להשבית אויב ומתנקן. זה כוח של תפילה של ילד. בעת הזאת כל תפילה חשובה, תפילה מדאורייתא בעת הזאת, אומר הרמב״ם. ודאי שכל אחד צריך להתחזק בתפילה ולהוסיף עוד ועוד בתפילה, והקדוש ברוך הוא בעזרת השם ישמע לכל תפילותינו וישמע את כל בקשתנו. ובעזרת השם, כמו שכתוב בחז"ל הקדושים בפרקת רב לזר, שמיד לאחר הסיום של מלחמת ישמעאל, בן דוד בא, כך מופיע פרקת רב לזר, כך כותב בעל הטורים, מהשורה האחרונה של פרשת שבוע שעבר, חיי סורו. הפני אחיו נפל ברגע שיפול מלכות ישמעאל, ולתו ידוש יצחוק בן עברו מגיע משיח צדקנו. כך כותב בעל הטורים. בפרקת רב לזר כתוב, ברגע שזה נגמר, מגיע משיח. נתפלל לקדוש ברוך הוא שיאמר די לכל צרותינו, ושזה באמת יהיה הסיום של הגלות הנוראה. הבנו את המסר, הבנו שאתה רוצה שנמשיך ריבונו של עולם את אווירת הימים הנוראים, נמשיך אותה, אבל אתה תשמע לכל תפילותינו, ובעזרת השם נזכה לקיים בחנוכה רך תינר למשיחי, שיבוא משיח צדקנו במהרו ביומנו אמן.